קמפינג. פרה באמצע הכביש. הגענו לבית מלון השלישי שלנו. אימא לי, יש לי פחד גבהים. כפרות עליהם. הגענו לסאונה רוסית. תראו את העשן, כאילו את העדים שיוצאים מההר. יואו, סורי, אני מתלהבת כל שנייה. אז היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג בגיאורגיה. היום זה היום הרביעי נראה לי. כבר התבלגנו לי הימים. הייתי חייבת לעשות את הפתיח על הנוף המדהים הזה. אני מוקסמת כל פעם מחדש. וואי, מוקסמת. איזו מילה ישנה, מקסימה, ניקיטה אומר. אנחנו עוזבים את בורז'ומי. יפה, למדת. כן, אני כבר זוכרת. היינו כאן לילה אחד, הספקנו לטייל באזור, ואנחנו כבר ארזנו, ואנחנו יוצאים לדרך. לאן ניקיטה? לבטומי. עוד עיר בגיאורגיה? כן, ו... עם ים. יש ים. יש לנו מלון על הים. מגניב! אומייגאד, בחיים לא יצא לי נראה לי. כמה זמן יהיה שם? שתי לילות. לילה אחד? שני לילות. אמא שלי הייתה תופסת אותך על זה. לא, ניקיטה, זה לא שתי, זה שני, זה לילה אחד. אנו יוצאים לדרך, הופה! הופה היי, הופה היי. יש כאן בית ספר. הנה, ילדים עכשיו נכנסים לבית ספר. יואו, איזה חמודים. על הכביש המהיר, ביציאה מבורז'ומי, אז יש כאן בית קפה קטן. עכשיו אנחנו נאכל ארוחת בוקר. בית קפה מאוד יפה, כזה קטן וחמוד. טוב, אז אני אוכלת חביתה, ובפנים יש גבינה, קטשופ, מיונז, למרות שבחיים לא אכלתי את זה עם חביתה. יש כאן לחם וקפה רגיל. תראו איזה כפית חמודה יש כאן. בואו ננסה קטשופ עם מיונז וחביתה. יצא לכם פעם לנסות את זה? יצא לכם? מה? לאכול קטשופ, מיונז וחביתה? זה יש שם גם גבינה, זה הכי טעים. וואלה, בחיים לא יצא לי. כי את לא רוסיה. נחמד, וואלה טעים. אולי אני אוכל את זה גם בבית ככה. שם סוכר? כן, שמתי. חייבת סוכר. מוש מוש. יש כאן חצ'פורי גבינת עזים. וואי. יש להם פרסומות מה זה חמודות בטלוויזיה. כל הטיול הזה אכלתי מלא גבינה ובצק. סיימנו לאכול, וכרגיל אני מתלהבת מהנוף. בטח פעם זאת הייתה מזרקה. ניקיטה בא לצלם תמונה! חופרות על השיר הזה, וניקיטה לא יודע על מה מדובר. קנינו כאן בתחנת דלק בלו. שימו לב חברים, רשום כאן בעברית. כנראה שהם מייבאים את זה מישראל. אז עכשיו ניקיטה נוהג, כי יש לנו 5 שעות של נסיעה, שזה מלא זמן, עד לבוטומי. בטומי, אני כל הזמן מתבולבלת. אבל הכי קרוב שלך עד עכשיו. כן, בסוף כולם מסתלבטו עליי בכל הוולוגים, אני טועה בשמות של הערים. פרה באמצע הכביש. רגע, תעצור, תעט, תעט, תן לה לעבור. איזה חמודה, כפרה עליה. אנחנו נוסעים עכשיו בין כל מיני כפרים שהאמת די מזכירים לי את סיביר ברוסיה. ראינו כאן גם חזיר ופרות וברווזים שהיו על הכביש וכבשים, יש כאן כל מיני חיות חמודות. Blackpink! קדימה, ניקיטה, תשאיר לנו!
בתומי חברים, הנה הים, והנה בתומי. תקשיבו שזה ממש מזכיר לי מרחוק את ניו יורק. בום ביה! פעם פרלה פרלה. סוף סוף לצאת מהאוטו אחרי שנה של נסיעה, כואב לי התחת. הגענו לבית מלון השלישי שלנו שהוא בצבע כחול. אני ממש אוהבת שכל בניין כאן בצבע אחר, יש ורוד, ירוק, צהוב. עכשיו אנחנו נכנסים. אז הגענו לחדר שלנו, וכמיטב המסורת אני אעשה לכם עכשיו סיור בחדר מלון. זאת הדלת, ואנחנו נכנסים. הפעם זה חדר רק שלי ושל ניקיטה. אז זאת הכניסה, וממש ליד יש את השירותים. אומייגאד, יש כאן מכונת כביסה. ככה זה נראה. וואלה, אהבתי את הייצור. כיור, מראה, לא משהו מרגש. כאן השירותים והמקלחת, אהבתי שאפשר לסגור את זה. רק מה זה לא הבנתי? כאן יש לנו מראה ומתלים. זה הלבוש שלי להיום, די פשוט כזה. מה אתם אומרים? בסה או קלאסה? ממש כמו בסטורי זה של כל עמודי רכילות. פעם היו עושים ככה במגזינים של אופנה. זה שיק או שוק? כאן יש ארון, מגהץ, קולבים, עניינים. כאן יש מטבח קטן שזה ממש מגניב, כי באחרים לא היה לנו מטבח. מקרר, פח, לא מרגש. צלחות, עניינים, יפה. יש כאן אפילו גז, אופה, חשמלי, קומקום, מיקרוגל וכוסות. וגם אפשר לשטוף כלים, הדבר שניקיטה הכי אוהב לעשות בתכלס. כאן יש לנו פשוט שולחן אוכל, וכאן יש לנו את המיטה שלנו, ויש כאן גם מיני קורסה עם מנורה. מול המיטה יש טלוויזיה, נראה לי שלא נראה כלום, ואני חשבתי שזה רק חלונות, אבל לא. יש כאן גם מרפסת חמודה קטנטנה, אפשר לשבת כאן. אפשר גם לתלות את הבגדים, יש כאן מתלה. אתם מוכנים לנוף המטורף הזה? כי אימאלה, וואו, אימאלה, יש לי פחד גבהים. אימאלה, אני לא יכולה להסתכל. אימאלה, זה מפחיד. זה הנוף מהמרפסת, מה זה הדבר היפה הזה? אבל מצד שני, מה זה הדבר המלחיץ הזה? אימאלה, תראו כמה שאני רחוקה מהרצפה. לא להסתכל למטה, לא להסתכל למטה, לא להסתכל למטה. טוב, אנחנו עכשיו הולכים לארוחת צהריים, אנחנו מאוד רעבים. נראה לי אנחנו בטיילת, כי ממש לידי יש את הים, שזה ליטרלי דקה מהבית מלון. מתישהו ניכנס לים או שקר מדי? קר מדי. ניכנס לים, אני אגיד לך מתי, אחרי שנחזור לישראל. האמת שהים הזה לא יותר כחול מהים שלנו. לא, לא, זה ים יותר מלוכלך, זה בלק סי, הים השחור. כן. כמו בתל אביב, גם כאן יש שביל של אופניים שאפשר לנסוע, ושביל של הולכי רגל. כאן יש את האקווה פארק של בתומי, אבל זה סגור. כמו שניתן לראות, הגענו לחוף תל אביב. סתם אני צוחקת, זה פשוט ממש דומה. אגב, החלפתי חולצה כי פשוט חם כאן ברמות. חזרתי לישראל ממש. קבלו, הבניין הזה נראה כמו ארמון. שמתי לב שמאוד פופולרי כאן, שהרבה מהבניינים נראים ממש כמו ארמונות. פנסי כזה. כובע של רב חובל. הנה עוד בניין שנראה כמו ארמון. אמרתי לכם תל אביב, קבלו, יש כאן קורקינטי, מי שרוצה לנסוע ולהזכיר. מה זה הבניינים העצומים האלו ועדיין בונים אותם? אפשר גם להזכיר קורקינטים וגם להזכיר קטנוע ולהסיע את כולם. מגניב, רואים את ההשתקפות של הבניין. הגענו למסעדה, זאת מסעדה אוקראינית? כן. קוראים לה מסעדה אוקראינוצ'קה. אוי, יש כאן ריח טוב. יפה כאן. זה באמת נראה אוקראיני, הקישוטים. יואו, תראו את הבובות למעלה. אלינה אוקראינית, אז היא מבינה כאן הכל, היא אמרה לי שהבגדים שהם לובשים המלצרים זה תלבושת מסורתית, נכון? כן. החולצה שהם לובשות זה נקרא
שנקרא בשבנקה. בשבנקה. מהמילה כאילו לתפור בכל הציורים. בחיים. יש כאן לחם אוקראיני, ומה זה הממרח הזה? שום כזה. אה, שום? אוקיי. Thank you. בוא נטעם. אוקראינים מבינים באוכל. טעים ממש. הם כולם הזמינו את המרק הזה שקוראים לו מרק בורשט, שזה מרק סלק. אני פחות בקטע של מרקים. אני הזמנתי פיצה מרגריטה עם עגבניות שרי. אתם מקפלים את הפיצה שלכם או אוכלים אותה ישרה? יש כאן שני מאכלים אוקראינים. זה כיסון עם תפוחי אדמה וזה כיסון עם קוטג'. אני מנסה את זה עם הקוטג'. זה ממש כמו רביולי. כן, ניקי, תדבר אליהם בשפה הברווזית. ברווזים לא מבינים מה אתה רוצה מהחיים שלהם. באים. וואי, הם אשכרה באים. איזה ברבור, אומי גאד. הם עונים לך. וואי וואי, אלינה נשמה של ברבור. יאללה, אלינה, דברי אליהם. הם עונים לנו. גגה. לא, קיללת את אמא שלך. זה לא קללה, גגה. ליידי גגה. טוב, בטח אנשים חושבים שאני התחרפנתי. ביי גגה. כמו שאומרים ברוסית פקה פקה, אצלהם ביי ביי זה גגה. יא, הם הולכים בחבורה. יש שם אחד מנודה. יואו. מה, הם נידו אותו? בדד. בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלו. יואו, הם התקרבו לכאן. מביאים להם אוכל. זה פירורי לחם מיוחדים. איזה חמודים, איך הם אוכלים כפרות עליהם. יא, זה כזה מרתק לראות חיה אוכלת. לא יודעת למה, תמיד זה מרגש אותי. בכללי אני אוהבת לראות אנשים אוכלים. מוקבנג. הנה הבודד שלנו, שהוא גם שונה מאחרים. הברווזון המכוער רק שהוא יפה. הוא הברווזון היפה, הנה הוא הפך לברבור, בבקשה. זה זכר, והלבנה איזה נקבה. אוקיי, זכר נקבה, הבנתי. סלפי עם ברווזים, טים. מעניין מה הם אומרים עם כל הגגה הזה. אמרתי לכם שיש כאן הרבה כלבים בודדים, והוא אחד היפים, כזה חמוד. הגענו כאן לאיזשהו מקום שיש כאן סוג של דגמים כאלה, מראה בניינים רק בקטן. מזכיר קצת את מיני ישראל, אם אתם מכירים. אין לי מושג מה זה אומר. אם מישהו יודע, מוזמן לכתוב לי בתגובות. בעיקרון יש כאן הסבר, אבל אני עדיין לא ממש מבינה. אומייגד, הוא בא אלינו! הוא שמע שדיברתי אליו! נסיך! כמה שהייתי רוצה אותך, אתה לא מבין! אבל יש מלא כמוך בישראל שגם צריכים בית. נראה לי אני יודע מה נעשה. ניקיטה מביא לו משהו? מה אתה מביא לו? טוב. אוקיי! סוף סוף יש לנו אוכל להביא, עד עכשיו לא היה לנו מה להביא להם. אתה אוהב אוף? כן, הוא אוהב! תודה! מה אומרים לניקיטה? הוא יושב כאן ואוכל. תהיה לו בתאבון, יאללה. בתאבון מתוקי. זה נראה כמו בית עץ כזה. זה סוג של מחסן כזה לחיטה, לכאלה, דגנים. טוב. שם יש דגם של הערים של גיאורגיה. הערים הרבה יותר גדולים מזה. הנה, הכלב בא אחרינו. אולי ניקח אותו לישראל. לא. במטוס לא יביאו לנו. שמשון בא אחרינו, הוא נדלק על ניקיטה. זהו, הבאת לו אוכל, עכשיו הוא יתחתן איתך. טוב, אז אני ושמשון הולכים בטיילת. כן, אני עושה טיול עם הכלב. פגש חברים, שמשון. הנה, הוא רץ לחברים שלו. הוא נובח גם שמשון, וואו! איך הוא מקשקש בזלב? ניקיטה אומר ששמשון מגן עלינו מפני אנשים, בגלל זה הוא נובח. רק תיזהר שמשון, באמת, לנו לא יעשו כלום, רק שתבין. אני רק דואג לך, כפרה עליך. אני מרגישה כאילו עכשיו הוא הכלב שלנו. אתם יכולים לתת שמות עבריים לכלבים. כן! בני, בנימין. כן, לגמרי. יואו, מתנשק! שמשון מתנשק עם כלבים אחרים? לאן אתה בורח? טוש, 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 אתה רץ? תעצור שנייה, בצד. שמשון, אתה חושב שתהיה חבר טוב של בני? נראה לי הוא ובני יהיו דלוקים אחד על השני, והוא יתנשק איתו גם. פספסתם את הנשיקה שהייתה לו עכשיו עם איזה כלב, זה היה מאוד מרתק. זהו חברים, כאן זה נגמר, שמשון עצר שם, והוא יושב לו, נהנה לו בטן גב. לא נורא, יום אחד נאמץ כלב.
לא רומזת כלום. אנחנו עכשיו הגענו לסאונה רוסית. ניקיטה וסרגי ממש רצו לעשות, אז אמרנו יאללה נעשה את זה בגיאורגיה, שזה הכי לא קשור, אבל למה לא? והשם של זה ברוסית זה בניה. אמרתי נכון? נכון. כשהייתי ברוסיה אז עשיתי את זה פעם אחת, וזה היה ממש כיף וחם. זה ממש כמו סאונה רגילה, רק הרבה יותר חם. פה זה רק להחליף בגדים, פה אנחנו יושבים, נחים, אחרי שחזרנו מהחום. כאן שמים את כל הציוד שלנו, תולים, דברים. אחר כך פה יש סוג של בריכה קטנה. זה בריכה? חשבתי זה אמבטיה. כן, אמבטיה יותר... אוקיי, ואיפה מתחממים? פה מתחממים. שם זה רותח. זה חום, את יכולה להיכנס לכאן. אוקיי, בוא נראה שנייה איך זה נראה. וואו, כבר יש לי ידים על המשקפיים. ככה זה נראה, מקום מאוד קטן. כאן יש את החימום ואת האבנים וזה. אז אחרי שנכנסים לחום, מושכים פה, מים קרים, מורידים את כל החום. עם עלים. וזה נהנים, כן. קיצר, יש שם עלים, ועם העלים בעצם סוג של כאילו נותנים מכות כזה, לא יותר מדי, אבל זה אמור להיות כיף. כאילו נעים כזה. הנה, עם העלים האלה עושים כאילו את המכות כמו מסאז' כזה. עליתי על בגד ים, נכנסת לסאונה, ניפגש עוד 5-4-3, ביי. בתוך הבניה שמים את הכובע המצחיק הזה, אני נראית כמו איזה דרדסית ככה. סיימתי את הסאונה עכשיו, תראו כמה שלי מזיעה. אימאלה, וואי, הזיעה שלי נוטפת לי לתוך העיניים, שכחתי להוריד איפור. על הבניין זה עושה אורות, וזה הדגל של גיאורגיה. טוב, אנחנו עכשיו באיזה קיוסק, בוחרים כל מיני דברים. אני מחפשת מה בא לי, אני לא כל כך מבינה מה זה כל דבר, כי זה רשום בגרוזינית. תראו, יש להם במבה. טוב, חזרנו למלון, הבניה היה מדהים, אני לגמרי ממליצה לכם גם לעשות סאונה רוסית. זאת כבר פעם שלישית שאני עושה את זה. תסתכלו, זה נראה ממש מצחיק, כל המסקרה נזלה לי בגלל כל הזיעה שלי, כי היה רותח. ואחרי זה, ישר אחרי, צריך להיכנס למקלחת קרה, כאילו ישר כזה מים קפואים. וכן, אז כמו שאתם רואים השיער שלי איבד את זה, אבל אני עכשיו אתקלח. ניקיטה תולה את הכביסה שלנו. תראי את הנוף. קבלו את הנוף מהמרפסת כשזה בלילה. תפסיקי להפור. היי! השכנים שלנו, שהם במקרה סרגי ואלינה, הם ליטרלי חדר למעלה במלון. אפשר לראות אותך? נראה לי, וואי, אפשר לראות אותו. אימאלה, פתאום המצלמה נופלת לי. יואו, אני אבכה את החיים שלי. איזה נוף יותר אהבתם? ביום או בלילה? יום או בלילה? אלינה? בלילה. וואי, אני בהלם. בלילה זה גם מיוחד, אבל אני בקושי רואה. נכון. למרות שאומרים אהם, שאנשים עם עיניים כחולות, אהם ניקיטה, רואים יותר טוב בלילה, מאשר אנשים עם עיניים חומות, ואנשים עם עיניים חומות, רואים יותר טוב ביום, מאנשים עם עיניים כחולות. מה לעשות? אז במילים אחרות, אתה גיבור על, ואני גיבורת על פשוט ביום. נכון. כן. אתה יכול להיות ינשוף, אני יכולה להיות... אני אריה. זה הקרינג'. טוב, יאללה. אני חייבת להוריד את האיפור.